זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. היום בתוכנית עורך הדין שמחה רוטמן, מיד יהיה איתנו כאן באולפן, מועמד מטעם מפלגת הציונות הדתית, וגם חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי מש"ס. נדבר גם עם ראש עיריית הרצליה, נשאל אותו האם הוא אכן מתכוון לפתוח את חטיבות הביניים ביום רביעי הקרוב. גם נעסוק כמובן בפרשת ילדי תימן, מזרח ובלקן, ונשאל את הפעילים שעוסקים שנים בנושא, איך הם מקבלים את החלטת הממשלה, אם אנחנו יכולים להסתפק בזה, או שאנחנו מצפים ליותר ממשלת ישראל אחרי כל כך הרבה שנים של הפרשה הזאת, מלווה אותנו באמת פרשה קשה. וגם לקראת סיום, פינת הקמפיינים שלנו, היום באמת יהיה, הולך להיות מאוד מאוד מעניין. שלום למתן פלג, אלן, אם תרצו. אלן, מה נשמע? מה נשמע? בסדר, מה שלומך? תראה, קודם כל אתם בכותרות בימים האחרונים. כן. אז בוא תספר לנו מה קורה עם ועדת הבחירות. ממה שאני שומעת, זה נשמע, מה נגיד, קצת הזוי. כן, זה הזוי. בעיניי יש פה ספין מטורף וניסיון בעצם לגלגל אחריות. מה שקרה זה שוועדת הבחירות המרכזית, יש להם כנראה עוד גופים, כוח אדם, כל מיני גורמים, שהם נעזרים בהם כדי לרשום עובדים ביום הבחירות, ביום כן. הבוחר. עכשיו, נזכיר את הקמפיין שלכם. אתם קראתם לאנשים להירשם, תואר הבחירות, להירשם להיות עובדים בקלפיות. נכון, נכון. אולי בעצם היה ככה צריך להתחיל. כן. היוזמה לתואר הבחירות של אם תרצו היא בעצם, כל המטרה שלה היא לעודד אזרחים כמוך, כמוני, אנשים רגילים, לקחת אחריות וביום הבחירות ללכת ולעבוד. אוקיי? בין אם זה כמזכיר קלפי, משקיף או כל דבר אחר. אנחנו לא משתמשים אפילו בכישורים שלנו, אנחנו מפרסמים דברים של ועדת הבחירות, ומעודדים אנשים להירשם. אגב, זה נמצא בפייסבוק, זה לא רק לפעילים של אם תרצו, זה באמת לקהל הרחב, מימין ומשמאל. אחד הכישורים שהם פרסמו, והגיע לידינו, אחר כך מסתבר שזה באיזשהו כישור פיילוט, שבכלל לא היה אמור לצאת. ואז השתמע, מהתקשורת בעיקר, אפילו לא מהוועדה, שאם תרצו, גנבו איזשהו לינק, ומאז נהיה אוריקן תקשורתי. כאשר בסוף, גם אחר כך, כשוועדת הבחירות המרכזית הפילה את זה לשנגימל, הפילה את זה על אותה חברה, כביכול, אנחנו אומרים דבר אחר, בסוף, האחריות היא על ועדת הבחירות. בעצם ועדת הבחירות אומרת לכם, בגלל שלאם תרצו הגיע איזשהו לינק שלא היה אמור להגיע, לא משנה מה הסיבות, אנחנו פוסלים את האנשים שנרשמו דרך הלינק הזה. בדיוק. שנרשמו כדין, כחוק, וזה זכותם, וזה גם, אתה יודע, זה מקום עבודה שיהיה להם. בדיוק, זאת השערורייה הבאה, כי בהתחלה כשניסו לגלגל את זה, אז אנחנו אמרנו, רגע, זה האחריות שלכם, אתם בורחים מהאחריות, יש לכם תקלות, עובדה, תגידו תודה שאנחנו בכלל חושפים את זה. אבל הם הוסיפו חטא על פשע, ועכשיו הם אומרים, כל מי שנרשם באותו לינק מקדים, הוא פסול. פה אנחנו כבר השתמשנו בעורכי הדין שלנו, ואיימנו שאם אחד האנשים שנרשם, יפסלו אותו באופן רוחבי מכל תפקיד בקלפי, אז בעצם יש פה גם עבירה, לכאורה, על חוק יסוד חופש העיסוק, על חוק שוויון לעבודה. אנחנו לא נקבל שיפסלו אנשים שבתום לב נרשמו דרך הכישורים שאנחנו פרסמנו. זאת, מה, אנחנו לא זה, נשמע, זה, נשמע, זה נשמע ביזרי. זה נשמע ביזרי. שמעתי לא מעט דברים ביזרים בוועדת הבחירות, אבל זה אחד מהם. אתה יודע, זכותם של אנשים, אם היה איזושהי תקלה, ויש תקלות בארגונים, בכל מה שקשור בארגונים ממשלתיים וכל הסיפור הזה, אם יש תקלה, תתקנו את התקלה, למה לפגוע באדם הפשוט? בדיוק, וגם אי אפשר לזלזל בזה. בסוף אנחנו זוכרים שבבחירות, אנחנו נמצאים היום בסחרור פוליטי, שהתחיל בגלל 1,400 איש שהיו היו צריכים אותם באחת המפלגות, כן? בימין, אם אני לא טועה, 1,400 קולות, ובגלל זה אנחנו עד היום בסחרור. יש עד היום אפילו חברי כנסת שלא מרגישים בנוח עם תוצאות הבחירות, כי הם חושבים שהמקום שלהם היה צריך להיות כזה או אחר, בגלל מנדטים שזזו פה ושם. עלו המון עדויות על זיופים. אני מזכיר שחנן מלצר, השופט, הוא לא הסכים לפתוח אפילו את הפרוטוקולים. כלומר, יש יסוד סביר להיות מודאגים מאוד ממה שקורה שם, ולכן היוזמה הזאת היא חשובה. ותקלה שמישהו מנסה לעשות דה-לגיטימציה על פרויקט כזה חשוב, ואיך אומרים, טוב, על ראש הגנב... נמשיך לעקוב אחרי העניין של ועדת הבחירות. טוב, בוא נראה את הקטע הראשון מהיום. ביטחוניסטים, אותם בדימוסים, שפונים לבני גנץ ואומרים לו, בני, עד כאן, ניסית הכל, עכשיו ישראל לפני הכל. אנחנו לא רואים על המסך, אבל מי שחתום על הדבר הזה, זה כל אותם, בוא נגיד, אנשי הפנסיה התקציבית שאנחנו מכירים, כן. האנשים הגנרלים האלה בדימוס. שאת מממנת.
אני, אתה, הצופים והצופות, כולם מממנים, וצריך להגיד, הם פונים היום, מפרסמים את המודעות, להבנתי זה מימון פרטי, ומפרסמים, אומרים לבני גנץ, no more. קודם כל, אני מקווה באמת שזה מימון פרטי, וזה לא... לא נדחף על ידי איזשהו גורם מפלגתי אחר, כי אז באמת תהיה התערבות, ובעיניי שהיא לא הוגנת. וגם אני בכלל, אבל לא מתרגש כל כך מכל הרשימות גנרלים האלה, שאנחנו זוכרים אותם גם מתקופת ההתנתקות, וגם מתקופות אחרות, שתמיד אנשים האלה חושבים שהם יודעים יותר מכולם, והם לא. אני יכול להגיד הרבה דברים על בני גנץ, יש לי המון ביקורת כלפיו, ובסוף הוא עושה את המיטה והוא רץ, ואני חושב שזו התערבות שהיא לא... אתה יודע, מתן, חלק מהאנשים האלה שהריצו את בני גנץ, הריצו אותו ותמכו בו והצביעו ואמרו צריך לרוץ. קראו לו רבין. ואתה יודע, והיה כל הזמן טענה שאמרנו, מה אתם מריצים? איזה דמות פוליטית אתם מריצים? בסוף אותם אנשים עכשיו אומרים לו, עד כאן, אנחנו קידמנו אותך, עכשיו אנחנו עוצרים אותך, מספיק לנו. ובני גנץ מגיב לדבר הזה. האמת, תגובה, בואו נראה את התגובה, התגובה קצת... קצת הזויה אגב, אני בעיניי קשה. קיצונית, יורים לי בגב, גנץ עונה לבחירי מערכת הביטחון, שקוראים בשטוס, זה מתוך וויינט, שהיום התגובה שהגיעה. מה זה השיח הביטחוניסטי, האלים הזה, וזה לא פעם ראשונה, נזכיר, גנץ, הפאודה, כן, התפרסם גם בראיין בעליות אחרונות, הפאודה, השיח הביטחוני, האלים הזה, יורים לי בגב. תראי, אי אפשר להתפלא, כי בסופו של דבר זה אנשים שהגיעו בגיל 18, נכנסו בגיל 18 לצבא, ולא יצאו משם איזה 40 שנה. עכשיו, זה אגב מראה לך, אבל גם את סוף עידן התמימות של החברה הישראלית. פעם באמת, כל אחד שיצא מהצבא, גנרל, כל מה שהוא אומר, אמת כתובה בסלע. ואני חושב שהיום החברה הישראלית מבינה שבן אדם שגם אם הוא רמטכ"ל, זה לא אומר שהוא יודע להתנהל בחיים האזרחיים, זה לא עושה אותו פוליטיקאי גדול, זה לא עושה אותו מדען מדינה, אז צריך לשים את הדברים בפרופורציות. הם מנסים אבל לנווה את המערכת הפוליטית, אתה יודע, איך שהם רוצים, ובסיוע התקשורת. התקשורת לגמרי הצטרפה לדבר הזה, אתה רואה גם את הרעיונות בתקשורת, כל הרעיונות בתקשורת, אתה רואה, גנץ מתראיין, בנט מתראיין, גידון מתראיין, גידון שר, כן? כל מי שמתראיין זה, מה ביבי עשה, מה ביבי יגיד, מה ביבי זה, מה ביבי... גנץ יושב ברעיון, תשאלו אותו על הדברים שהוא קשור אליהם בקורונה, יש לו עכשיו 6 תיקים. שר ביטחון, כן, כן. יש לו 6 תיקים, תשאלו אותו על הטיפול שלו בקורונה, תשאלו אותו, ובואו נראה את הציוץ גם על התוכנית הכלכלית, שהוא חוסם כרגע. למה הוא חוסם תוכנית הכלכלית? תראה מה הוא מצייץ אתמול בערב, ביבי וישראל, במקום להכין תוכנית כלכלית, החלטתם לבנות תוכנית לפגיעה במערכת המשפט. כל הדנים בתפקיד לעולם לא ייתן לכם דריסת רגל במערכת המשפט. היועץ המשפטי עושה עבודתו נאמנה. לא יאפשר להפוך את הדרג המקצועי לשקי חבטות בקמפיין הבחירות נכון, שלכם. נכון, הוא גם שר משפטים הרי. הוא גם שר משפטים, כן, הוא הכל. לבגץ זה עוד לא הגיע, רק כשמדובר בנתניהו זה מגיע לבגץ. חד משמעי. אבל בני גנץ אומר, אני שומר על היועץ המשפטי לממשלה, הוא עושה עבודתו נאמנה. המלצה לבני גנץ, תראה לאן ניסנקורן הגיע עם ההגנה שלו למערכת המשפט וליועץ המשפטי לממשלה, תסתכל קצת על הוא הקודם שתקע לך סכין בגב, פוליטית כמובן, ותבין מה העתיד שלך בעניין. אחד מסייגת כשאת אומרת סכין בגב, הוא אומר יורים לי בגב וזה נראה לו לגיטימי. כן, אבל אתה יודע, זה, אתה יודע, אני עדינה. כן. מה שניסנקורן עשה לו זה, הוא אמר, סובב. ברור. הוא אמר. תראי, מה שאת אומרת זה כל כך נכון, וזה גם כל כך מה שמצייר אותי זה שבאמת מחפשים כישלונות בקורונה, כדי מה? כדי להרוויח הון פוליטי? בסך הכל מדובר בחיי אדם, ואת זה מה שצריך לזכור. אני חושב שבני גנץ יכול להרוויח גם פוליטית הרבה יותר, אם הוא יצליח למנף דברים בקורונה. הרי כל כך הרבה משרדים שייכים לו, יכול להפעיל אותם כדי לפתור בעיות לאנשים בקורונה, ולהרוויח. במקום זה, הוא נכנס להגיד, לתגרות התוכנית פוליטיות. התוכנית הכלכלית, 15 מיליארד שקל שצריכים להגיע לאזרחי ישראל, לעסקים הקטנים, הוא מטרפד אותה פעם אחר פעם. ראיתי את קמפיין הבחירות שעשו לו ביום שישי אצל אמנון אברמוביץ'. שאלה אחת לא הייתה בעניין הזה. אני מרגיש בר מזל שלפחות החיסונים נתנו לאזרחי ישראל ולא אמרו עד אחרי הבחירות. הדבר הזה הוא כל כך אבסורדי אגב. אתה זוכר שישבנו פה באולפן עם אורי זקי לפני חודש ואמרתי לו את זה, והוא שאל, ואז הוא אמר מה התוכנית כלכלית, ואמרתי לו, תעצור את החיסונים, זה אותו דבר. כן, נכון. אותו דבר, ואתה שומע את התשובות, זה לא אותו דבר, זה לא זה, זה לא זה. חברים, יש קורונה, יש מגפה, רוצים לטפל בכלכלה, בבריאות? אגב, אני גם אגיד לך משהו על כל הפוליטיקאים, כל המפלגות שרצות עכשיו. כשאני ראיתי את הקמפיינים וראיתי איך כולם ננעלים על נתניהו ועל הקורונה,
אני אמרתי, לא משנה איזו מפלגה, זאת טעות. אתה לא יכול לשים את כל הביצים בסל אחד. יש כל כך הרבה סוגיות לדבר עליהם, המון סוגיות אובייקטיביות גם לבקר את ראש הממשלה, בנגב, גליל, יהודה ושומרון, אבל להתאפס רק לדבר אחד, לדעתי, מקטין אותך, מרדד את השיח, ולא מאפשר לך שום רווח פוליטי. יורם גאון כינה את זה בסוף השבוע בריכת ביבי. כולם שוחים בבריכת ביבי. כן, ומי מנצח? ביבי. אתה מבין, אבל זה ממש ככה. אתה רואה את הרעיונות, הם לא יודעים לדבר על שום דבר אחר. עכשיו בנט הביא תוכנית סינגפור, נדבר על זה עוד בהמשך, אז זה קצת שונה, אבל... נכון. אבל כל היתר טוב. הכנתי לך איזו הפתעה קטנה. אוקיי. לקחו הליכוד, ושס לאחר מכן הצטרפו לחגיגה, עשו משהו מראשי התיבות של המפלגות. בואו נראה קודם כל את הסרטון של הליכוד מאתמול. יש בעיה בסאונד, אבל בגדול הגברת הנחמדה הזאת אומרת מחל, זה מרק, חילבה ולחוך. עכשיו בוא נראה את שס. יש לנו את שס, עוד רגע יהיה לנו את שס. שס הצטרפו לחגיגה הזאת, בואו נראה. תצביעו שס, שבקיה ושפיניס, רק שס. ישראל, בחר בשם, שס. מה יגידו בימינה? צריך להגיד שמדובר ב... קודם כל, זה נחמד שהם מצרפים את זה לקמפיין הבחירות שלהם, אבל מדובר בשתי מפלגות שפונות לציבור המסורתי, אפשר להגיד גם לציבור המזרחי, ומתכתבים עם הדבר הזה, והאמת, זה נחמד. נתניהו קצת שינה את הקמפיין שלו בימים האחרונים, אנחנו נדבר על זה גם בהמשך, אבל אתה יודע, הוא... אני חושבת שהליכוד, באמת, מכל מה שאנחנו רואים, והקמפיינים הם מאוד אגרסיביים, הוא היחיד שמצליח לשלב טיפה הומור, ראינו את זה גם ברעיון עם יונית לב, וכאילו הוא מצליח לשלב טיפה הומור, טיפה עניין. אני חושב שנתניהו זיהה פה משהו, שהוא היה אולי צריך לזהות את זה בסבב בחירות הקודם, זה שאנשים מאוד סוויים מנגטיב. דונלד טראמפ, עם כל הערכה האדירה שיש לי כלפיו, הביא את זה כבר לנקודת סוף, לדעתי, בכל המערב, וכבר חיפשו משהו יותר ממלכתי, יותר כחול לבן, יותר עננים. ואגב, שוב, אם אני חוזר למפלגות שרצות נגד נתניהו, כולם עדיין בנגטיב, הנגטיב לדעתי טיפה פחות עובד כרגע. כן, אבל אני אגיד לך משהו. באיזשהו מקום זה ממצא את עצמו, כי בסוף אתה שואל את עצמך מה ההבדל בין זה לזה לזה, ועכשיו נתניהו קושר את, קמפיין הליכוד מאוד מאוד קושר את לפיד, בנט וגדעון סער, אגב גדעון סער רק סייע לו בעניין הזה, אתה זוכר את ה... מגידי? לא, הוא הקרין את זה שלו על ז'בוטינסקי, על בית ז'בוטינסקי שם, על המצודה, הוא הקרין את הממשלה, כן? שר, לפיד ובנט. כלומר, הוא ממש נפל על המוקש הזה שהציבו לו, ונתניהו עכשיו עוד יותר מקדם את הדבר הזה. כי בסופו של דבר, וזה העניין עם קמפיין הליכוד, שהם תמיד הולכים על מסר אחיד מאוד ברור, הם הולכים עם המסר הזה ככה, אתה יודע, פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, כדי שיקלט, הם היחידים שמצליחים לדעתי. אתה רואה את כולם מתבחבשים, חוזרים בהם, אומרים, כלומר, בסופו של דבר, הם לא מצליחים לנהל משהו אחיד. עכשיו אנחנו נכנסים באמת לשורת האחרונה, אנחנו נמצאים חודש... 29 ימים בדיוק. כן, בדיוק. אז עכשיו בעצם אנחנו נתחיל לראות את ה... עכשיו כולם צריכים להתיישר ולרוץ קדימה. אין יותר מקום לערפול. תראה אגב מה קורה למפלגת העבודה, אני חושב שנדבר עליה, כמה היא עכשיו מדשדשת ומתחילה לסגת אחורה, בגלל שדברים שלה הם לא חדים בנושא של מספר 7 שלהם בסנה, איך שקרים לה? אבתיסאם מראענה. מראענה, נכון. צריך להיות הרבה יותר ברורים, הרבה יותר חדים, להבין על מה אתה רץ, וביבי זה לא כל העולם. בסוף, את צריך להיות צבע ברור במה אתה מאמין, ולא רק ביבי כן, ביבי לא. אני חושב, זה לא קונה את החברה הישראלית. בוא נצרף גם את דני זקן, פרשן פוליטי גלובס. שלום, שלום. הלאה, אני ערן. דני, מה אתה אומר על הדבר הזה? אנחנו דשים בזה כל הזמן, אבל זה, אתה יודע, זה פשוט לא משתנה. זה פשוט הבריכת ביבי הזאת, וכולם בלופ הזה, הם לא מצליחים לברוח משם. שמעתי אתמול את נפתלי בנט גם מתראיין. וכל, באמת, חצי רעיון, כן נתניהו, לא נתניהו, כן נתניהו, לא נתניהו. זה גם קצת באשמתנו בתקשורת, אבל בסופו של דבר זה מה שקרה. הבחירות הפכו להיות לא אידיאולוגיות,
ולא שקשורות לימין או שמאל, וכן מדינה פלסטינית או משהו אחר. זה הפך להיות כן ביבי, לא ביבי. והבעיה בעניין הזה זה שכבר לא מודדים לא יכולות ולא אידיאולוגיות. כלומר, לא באמת מי מתאים להיות ראש ממשלה, ולא באמת מי הבן אדם שצריך לשבת במקום הזה, והאם המחליפים הפוטנציאליים ראויים או לא ראויים, אלא רק האם צריך להדיח את ראש הממשלה נתניהו או לא. אני לא נותן פה איזושהי אמירה לגבי אם כן צריך או לא צריך, יש איזושהי בעייתיות בעניין של כתבי אישום והכל. אבל הבעיה היא שמה שזה גרם, זה שאין ויכוח פוליטי מדיני בישראל, אין ויכוח כלכלי בישראל, יש רק ויכוח אחד. זה פאול רציני, אתה יודע דני, זה פאול רציני. זה פשוט, אנחנו מאבדים את הענייניות, אבל תשמע, אני רואה, גדעון סער קצת מאבד את הקמפיין שלו, מאבד כיוון, גם המנדטים, הסקרים לא עושים לו טוב. הייתי נזהר להגיד את זה, כי יש סקרים לכאן ולכאן, סקר מאתמול שהוא עלה ל-15 וכולי, ובכלל עם הסקרים יש, אני לא מתלהב מכל חצי יום סקר ומכל תנודה. אני מניח שהוא בסביבה הזו שהוא ירד מסביבת ה-20, זה נכון, איפשהו לאמצע ה-15, 14, 13, והוא מנסה עכשיו ולהגיע כמה שיותר קרוב ליאיר לפיד, שזה בעצם הקרב האמיתי. מי יהיה במקום השני, מי משניהם יהיה זה שאמור לקבל את ההמלצות והקמת ממשלה, וזה דרמטי. אבל גם הוא וגם בנט לא מצליחים, והם הולכים קצת לאיבוד ברעיונות ששואלים אותם איך תרכיב את הממשלה. גם 10 מנדטים, גם 12 מנדטים, גם 14 מנדטים. אתה לא יכול להיות ראש ממשלה, ואני רואה אותם ככה הולכים לאיבוד בתשובות שלהם. הם חושבים שכן. אני לא יודע אם 10 מנדטים. הם באמת חושבים שכן, דני? הם באמת חושבים שכן? הם חושבים שכן, ואני אסביר למה. כן. כל אחד מסיבותיו שלו. גדעון סער חושב שרק הוא יוכל להקים את הקואליציה ולאחד גם מהצד הימני את בנט, אולי אפילו גם מישהו מהחרדים, ספק רב, וכמובן את אנשי ליברמן שהם ימין, ביחד עם ללכת שמאלה עד מרץ, הם מוכנים לקבל גם את מרץ, אין להם ברירה בעצם, כי בלי מרץ אין, כי הטענה שלו היא שאם יאיר לפיד, גם אם יהיו לו יותר מנדטים, אז מי שבימין ימין לא ירצה ללכת איתו, פחות ירצה אותו, בוודאי לא החרדים. אצל בנט הסיפור קצת אחר, מה שהוא אומר בעצם, אני לשון המוזניים, בלעדיי לא תוקם ממשלה, לא בצד רק ביבי ולא בצד רק לא ביבי, ולכן אני יכול לדרוש מה שאני רוצה, ואם יהיו לי 12-14 מנדטים, אני זכאי לקבל בצד הזה של לפיד וסער, גם רוטציה לראשות הממשלה, וזה המקום שבו הוא רוצה להראות את עצמו, למה יערה? לקרב שאחרי, ליום שאחרי נתניהו. אני הולכת איתך, אגב, חלק מהקמפיין של הליכוד עכשיו מתרכז ברוטציה לא טובה לציבור, אבל אני הולכת איתך בעניין הזה. מה, נפתלי בנט יישב ברוטציה עם לפיד וגדעון סער, במה? בממשלה של העבודה ואנשי יש עתיד ומרץ? זו אפשרות, זה בהחלט אפשרות, מה שנראה קצת מופרך היה לפני, מה, שנה וחצי? היום זו אפשרות, זו בהחלט אפשרות, נפתלי בנט עשוי לעשות את זה, אבל עדיין צריך להגיד העדפה שלו, בוודאי בגלל בוחריו של בוחרי ימין ומסורתיים וכולי, ללכת עם בנימין נתניהו עדיין, זאת אומרת ללכת עם ממשלת ימין, ולראות מה יקרה במשפט, ומבחינתו של בנט אני חושב שזה גם האפשרות היותר סבירה, כי אם הוא באמת ילך לממשלה כזו שהגדרת אותה עם העבודה ומרץ ויש עתיד, תהיה לו בעיה לפחות עם חלק מהמצביעים שלו לשלב הבא, להמשך, לבחירות באות אולי, ובכלל לדמות של המפלגה שלו. דני, שמת לב שהיום, קודם כל אתמול בנט אומר לפיד לא יכול להיות ראש ממשלה, היום גנץ אומר שמי שיכול להיות ראש ממשלה זה גדעון סער, לכאורה כולם הולכים לכיוון של, אתה יודע, המפלגה הגדולה ביותר במחנה רק לא ביבי זה לפיד, אבל כולם אומרים שלפיד לא יכול להיות ראש ממשלה. על זה בדיוק כמו נסער, בדיוק מה שהתכוונתי אליו, לא ציינתי את גנץ, כי אצל גנץ אתה לא יודע בדיוק מה יקרה, אתה לא יודע אם הוא יעבור, אני חושב שכן, אני מאלה שמאמינים שכחול לבן יעבור את שיעור החסימה, אחוז החסימה, אבל גנץ בהחלט מעדיף את גדעון סער בהשקפות שלו, מה שמעיד שגם גנץ וכחול לבן הם לא בדיוק מפלגת שמאל, כמו שהם צוירו לא אחת. או שהם מנסים, מנסים להגיד, אבל אתה יודע, בעמדות שלהם... כן, אבל תרשי לי גם להגיד שהחלק מהעניין הזה הוא כמובן, הוא לא אישי, הוא פרסונלי. כלומר, גנץ ולפיד לא משהו. כל אחד מהם רואה בשני כמי שבגד בו, ולכן זה אחת הסיבות לכך שגנץ אומר שהוא מעדיף את סער. דני זקן, פרשן פוליטי גלובס, תודה. כיף רב. תודה.
שלום עורך הדין שמחה רוטמן, מפלגת הציונות הדתית. שלום וברכה. תודה שהגעת לאולפנינו. תגיד, כמה זה חודש בתוך הביצה או פחות? מי סופר? איך בינתיים? ברוך השם. כן? האמת מרענן. ונגיד שבן גביר מוציא סרטון עם היטלר עם הנשיקה והלב, מה אומרים? תראי, הנושא של הסרטון קיבל כבר את כל ההתייחסות שהוא היה צריך, המציאות שם היא להשתמש במונחי השואה, פוגע בחלק מהאנשים, כדאי לא לעשות את זה, אבל כל מה שמעבר לזה, המסר ששם, והשותפות הקואליציונית, והעובדה שהתקפה הזאת הגיעה מכיוון מאוד מאוד מסוים ומוגדר. אנחנו חוזרים אליך עוד שיש לך איזה בעד סאונד, אנחנו מיד נחזור אליך. תתייחס רגע לסרטון הזה של בן גביר. אז אני בגדול מסכים עם שמחה רוטמן, לא יודע אם שמע אותו או לא, אבל אני חושב שבגדול, גם אם הסרטון הזה הוא לא בסדר, וכמובן שצריך לגנות אותו מכל וכל, אם מי שראה את האימיג'ים שם, את היטלר וזה, אתה חייב לגנות את זה. לא בשיח. כן, זה לא בשיח, אבל מצד שני גם צריך, זה בסדר גם לבוא ולומר איפה אתם הייתם כשאיסם הרנה דיברה על זה שהיה לה טוב כשהיה את הצפירה והרגישה טוב עם עצמה וכל מיני דברים כאלה. שם אנחנו לא רואים את הגינויים של התקשורת המרכזית, בואי נאמר ככה. ולכן בתקופה שיש כל כך הרבה ספינים וכל כך הרבה ניצולי הזדמנויות מבחינת מפלגות, חשוב שאף אחד לא ישחק בצורה שהיא פתוחה. צריך לשחק פה בונקר, לגנות ולגמות ולהתקדם. היטלר מחוץ לתחום? עכשיו אנחנו שומעים אותך, שמחה. טוב, אז כן. שום שלום. הייתי הדובר שלך. תודה, תודה רבה. כן, אז כמובן שאני חושב שהדברים נאמרו בצורה מאוד ברורה על ידי בצלאל סמוטריץ', יושב ראש מפלגת הציונות הדתית. בוודאי, מה זאת אומרת? תראי, אני אגיד לך, אני אחד מהדברים שגם קשורים לסיפור הזה. אני לא מבין את הקטע הזה של לא להאמין לפוליטיקאים כי הם פוליטיקאים. אני לא באתי לפוליטיקה בשביל לשחק משחקים, ואני לא, אם הייתי חושב שאנשים משקרים לי, הייתי פועל אחרת. אני לוקח ברצינות את מה שאומרים לנבחרי הציבור. המסר, אגב, הוא מסר אמיתי ונכון. השימוש בתמונה פגע במי שפגע, וההתנצלות יצאה במקומה ומהר. האמירה הבסיסית היא מאוד פשוטה. אם אתה מספר לי כל הזמן שאתה הולך לשבת בממשלה עם יאיר לפיד והעבודה, תתמודד. זה האנשים שאיתם אתה רוצה להקים ממשלה. אם אתה רוצה לטפל בזהותה היהודית של המדינה, ואתה אומר לי, אני הולך להקים קואליציה עם ליברמן ולפיד, משהו פה לא עובד, משהו לא מסתדר. אז דני זקן אומר, אתה יודע, לסיפור עם הרוטציה, הוא אומר, כן, בנט יכול לעשות רוטציה עם לפיד ושר, ולהקים פה ממשלה עם מפלגת העבודה, מרץ וכולם ביחד. אנחנו רואים כל כך עובד יפה, ממשלה מתפקדת עם רוטציה, עם פריטטיות, זה פשוט עובד כל כך נפלא, אנחנו חיים בזה בשנה האחרונה, נו באמת. ככה אנחנו רוצים שמדינת ישראל תתנהל עם שברירי מפלגות שעובדים ראש ממשלה ברוטציה, כל אחד צריך לקבל הסכמות, מכתבי הסכמה לכל צד שרוצים לקדם. בסופו של דבר, כשהמערכת הפוליטית לא מתפקדת, זה לא שיש וקום. וקום הזה מתמלא מהר מאוד. אנחנו ראינו בשנה האחרונה מתקפה אדירה של אקטיביזם, שלא היה כדוגמתו. דיון בחוק יסוד כבר הפך להיות משהו שבבית המשפט העליון, פחות מדיון בחוק יסוד, הם לא קמים בבוקר. ואת הדבר הזה, זה מה שרוצים להבטיח לנו. אתה יודע מה, רוטמן, אתה יודע מה, אז העניין, אז אוקיי, אתה מדבר על שוברי מפלגות וכו', אבל אתה יודע, אנחנו רואים את הליכוד לאורך השנים, ושרי המשפטים שהיו פה, אפשר לדבר על אלה ועל אלה. בסופו של דבר, אתה תגיע לכנסת בעזרת השם, אנחנו כולנו מקווים שנראינו אותך גם בתור חבר כנסת. בעזרת השם. אבל אתה צריך להתמודד עם ההחלטות האלה, אתה יודע, גם בתוך הימין לפעמים, שהם לא אתה יודע, הם לא בסולם, הם לא בערכים שלכם, בטח לא סמוטריץ' ובטח לא בן גביר, ובטח לא רוטמן. טוב, אז א', אני רוצה לקוות שאת טועה. אני רוצה לקוות שהציבור הימני במדינת ישראל, ונבחרי הציבור שלו, מבינים את הצורך בתיקון מערכת המשפט. את שומעת את זה, רק מה? יש מפלגה אחת ויחידה עם תוכנית. יש מפלגה אחת ויחידה עם מחויבות לזה, עם מחויבות 100% לממשלת ימין. ראיתי שלליברמן אבל יש תוכנית ממשלת כן, תקיד. יש תוכנית נפלאה. התנגדות לפסקת התגברות. המפלגה שתמיד, חבר הכנסת פורר, השתתף לדעתי באירוע של אם תרצו, להשקת הספר שלהם בנושא מדינה בשלטון הבג"ץ. מדינה בשלטון הבג"ץ. הוא השתתף שם, דיבר על כמה שחשוב, טפל בבעיה הזאת, והנה עכשיו, אנחנו רואים שבשנייה שגם אם אתה, הלב שלך במקום הנכון, וחבר הכנסת עודד פורר הוא בהחלט אדם שהלב שלו במקום הנכון, אני לא אגיד עליו מילה רעה, כי אני באמת מאמין בזה. בסופו של דבר, אם אתה משאבד את כל מי שאתה, את הזהות הפוליטית שלך, לטובת איזושהי מטרה זרה, בין אם זה מטרה שנקראת רק לא ביבי, בין אם זה מטרה שנקראת אני רוצה להיות ראש ממשלה ברוטציה, בפריטטי, ממלא מקום של ראש ממשלה פריטטי, אתה משאבד את כל מי שאתה לטובת איזושהי מטרה פוליטית זרה, או שאתה בא ואומר, הערכים
לא שמים אותם בצד, אנחנו מחויבים, זו התוכנית, זה הדרישה. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', להזכירך, לא מזמן היה שר, אני בטוח שבליכוד מאוד מאוד היו רוצים שהוא ימשיך להיות שר תחבורה, בגלל שהוא היה שר תחבורה טוב, הוא קיבל על זה שבחים מכל הכיוונים. אבל בממשלה של ניסן קורן, שר משפטים, זה לא עובד. אתה לא יכול להיות חלק מהדבר הזה, ולכן המחויבות הזאת לבוחר ולציבור וכלפי המפלגות האחרות, אנחנו נשב רק בממשלת ימין, היא התחייבות שנאמרת על ידי מפלגה אחת ויחידה. לצערי, מאוד מאוד הייתי רוצה, אני איש של שוק חופשי, מאוד מאוד הייתי רוצה תחרות, מאוד הייתי רוצה שעוד אנשים היו אומרים והיינו מחדדים מסרים קצת אחרת. בינתיים אנחנו לא שם, בינתיים כששואלים את מתן כהנא, את נפתלי בנט, את אילת שקד, אתם מחויבים לשבת רק בממשלת ימין. הנושא של המשילות, הנושא של הריבונות, אתה לא תלמד אותי מי זה ימין, זה אוקיי, לא בסדר, לא אלמד. זה ערכים שלך, אתה מחויב רק לשבת בממשלה שתקדם אותם, כן או לא? אז תסביר את הדבר הזה, ימינה. אתה יודע, המשמעות שהם ימין, אנחנו גם מכירים, אנחנו מכירים את ההתבטאויות שלהם, את האמירות שלהם. הם מכנים, בנט מכנה את בצלאל סמוטריץ' ילד כאפות בסוף השבוע. טוב, אז כן, אם פתחנו בלדבר על סגנון של מערכת בחירות, אני לא בטוח שילד כאפות זה כזה סגנון מכובד, אבל זה לא ממש משנה. אני חושב שיש אמירה ברורה, מחויבות, כן, את יודעת מה, ינצלו את העובדה שאני מחויב לערך המשילות. ינצלו את העובדה הזאת, אולי בגלל זה מישהו שירצה להשאיר אותי באופוזיציה, או להכניס אותי לקואליציה. אני מזמין את כל מי שרוצה לנצל את העובדה שאני מחויב לערך. אם בנט רוצה לקרוא לי בגלל זה ילד כפות, הוא מוזמן. אגב, זה גם. אם מישהו שאין לו ערכים, אי אפשר לשחק. הוא יכול באמת, הוא יכול לשחק בקלפים, הוא יכול לבוא ולהגיד, אני לא בכיס של אף אחד, אתה לא בכיס של אף אחד, יופי. אז תענה לשאלה, יש אפשרות להקים ממשלת 61 של ימין, אתה תצא להרפתקאות עם יאיר לפיד ותקים ממשלה אחרת? תגיד, כן, תגיד לא. ילך בנט עם גדעון סער, יזמינו אותך, אולי גם עם ליברמן. המספרים עובדים? בנט וגדעון סער, הקמת קואליציה 61? אולי גם עם ליברמן, אולי גם עם החרדים, יזמינו אותך. עם ליברמן, עם ליברמן והחרדים, הוא יקים ממשלה ממש מסודרת. את רואה את הקמפיין של ליברמן? תן לי לשוט בתרחיש. יזמינו אתכם לשבת. את צוחקת, את בעצמך לא יכולה להגיד את התרחיש הזה. זה תרחיש משעשע. רוטמן, תשאלי את... תן לי לרוץ בתרחיש, הרי שניהם אומרים שהם יהיו ראשי ממשלה, גם בנט וגם גדעון סער. כולם ראש ממשלה, גם ליברמן, גם ליצמן. יזמינו אתכם, יגידו לכם, ניתן לכם את התיקים שאתם רוצים, ניתן לכם להעביר את החוקים שאתם רוצים, בדגל המשילות, בדגל המשפטי. בואו נקים ממשלה. אם את חושבת שתרחיש כזה יכול לעבוד, מה שנקרא, זה לא יכול לעבוד. אלן וסלן, אני לא רואה. הנה, ליברמן, עכשיו אמרת, ליברמן בממשלה, ליברמן אומר, זה עשרת הדיברות, שנייה, לא, לא, לא. ליברמן אמר עכשיו, שעשרת הדיברות שלו, עשרת הדיברות שלו, זה לא לפסקת התגברות. את רואה? קודם כל, יש אנשים בימין שיגידו לו, ואנחנו הולכים לדון בזה שעה עכשיו, שנייה, גם אני אגב עד לא מזמן, אפשר לדון הכל, אבל כשבן אדם אומר, אני לא מוכן לעשות את זה, זה מבחינתי אחד מעשרת הדיברות. פוליטיקה זה אמנות האפשר, אנחנו יודעים את זה. ואנחנו לא יודעים איך יגמרו המנדטים, ויבוא גדעון סער עם בנט, עם אולי, אני שוב, אולי, אתה יודע, הקונסלציה עם החרדים, וכל מיני עריקים, וכל מיני אופציות כאלה, ויגידו להם, שמחה רוטמן, אנחנו לא מחויבים לאף פרסונה, לא מחויבים לאף פרסונה, אנחנו מחויבים לממשלת ימין, מחויבים לממשלה שתקדם את זהותה היהודית של המדינה, אנחנו מחויבים לממשלה שתטפל בעניין המשילות, בעניין הריבונות, התיישבות בארץ ישראל, זו המחויבות שלנו, זו המחויבות שלנו כלפי עצמנו, זו המחויבות שלנו כלפי הבוחרים שלנו. אני אומר שוב, אני מאתגר, אני אשמח מאוד לשמוע מעוד אנשים מכל מפלגה אחרת שיגידו את המשפט הזה. אני אשמח מאוד, כי זה אומר שיהיה לי יותר קל, בעזרת השם, אחרי הבחירות, להצטרף לממשלה כזאת. נכון לעכשיו, אנחנו בודדים. אין אף מפלגה שזה מה שהיא אומרת. עכשיו, כל מפלגה עם הסיבות שלה, בסופו של דבר התירוצים נגמרים וצריך לעמוד מול דין הבוחר, וצריך להגיד אמירה ברורה. לא שמים את הערכים בצד, ואני לא שומע את האמירה הזאת. עשינו שבוע שעבר איזשהו תרגיל קטן, העליתי לטוויטר תמונה שאומרת, בזמן השלג, אפשר לשים את האקלים בצד. אנשים כשיורד שלג, נעלבו. ואני אחר כך כמובן גם הסברתי שזה בדיוק הייתה המטרה. אנשים נעלבו מזה שבזמן השלג לא מדברים על ההתחממות הגלובלית. לדקה, מישהו שמשהו חשוב לו, ואני מעריך אידיאולוגים מכל הצדדים, אידיאולוגיה אני מעריך, מישהו שמשהו חשוב לו לא מוכן לשים אותו בצד גם לא לדקה. אם משילות וריבונות אתה מוכן לשים אותם בצד ומוכן להגיד לא קורונה לא מעניין, זה לא חשוב לך. נקודה, אין משחקים. אני אגיד לך, אחד הדברים שאני מסתכל על המפלגה שלכם ואני מאוד אוהב אותה, אני אגיד לך בכל אופן מה טיפה מטריד מהצד, מה מפחיד, מה מרתיע אנשים מהצד, ואני אשמח אם תענה על זה. אנשים עם אידיאולוגיה זה דבר הכי חשוב בעולם, גם בעיניי. מי שאומר לשים את הכל בצד בגלל קורונה, זה כל שטויות, זה לא עובד, זה לא עבד וזה לא יקרה. בינתיים עולה במנדטים, שים לב.
כן, אבל זה לא טוב למדינה. גם זה... לא עולה עכשיו אולי, אבל עולה ממה שהיה לו במערכות בחירות. זה ישיר את מדינת ישראל בתוך כאוס, בתוך מלכוד, כי אי אפשר לשים את הדברים האלה בצד. פשוט זה לא יעבוד. החרדים לא יישבו עם ליברמן, ואם כן, בשביל משהו, אם יקרה כזה נס וזה לא יקרה, אז הם הרי לא יוכלו להתקדם בשום דבר. קואליציה כזאת תשרוד עד פסק הדין הראשון של בג"ץ שיהרוס את הסטטוס קוו. מה השאלה שלי? אני מסתכל על איתמר, כן? אני אוהב את איתמר בן גביר ברמה אישית, אני חושב שהוא היה מאוד מאוד נחמד וטוב. השאלה אם כפוליטיקאי יהיה לו את הגמישות לעשות גם פוליטיקה, כי כמו שגם יער אמרה, יש גם אלמנט של גמישות. אני קראתי את הספר שלך, מפלגת בגץ, אני כל כך מסכים עם הכל, אבל אתה לא תשבור, כי אני מכיר אותך גם ברמה אישית, אתה לא תשבור את הכלים על כל דבר. האם אתה חושב שאיתמר יהיה מספיק גמיש? אני לא חושב או שאנחנו צ'יק צ'אק נשבור את הכלים. אני לא חושב שצריך לשבור את הכלים על כל דבר, אני חושב שכן צריך לשבור את הכלים על העקרונות הבסיסיים. זאת אומרת, אם אתה לא מצליח להגיע לקווי יסוד של טיפול במערכת המשפט, אז מה שנקרא חבל על הזמן, באמת חבל על הזמן עדיף. ואגב, אני רוצה להזכיר לכם, מדינת ישראל חייבת הרבה מאוד לחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. בזכותו הממשלה נפלה. בזכותו, בזכות מה שהוא עשה בכנסת, סליחה, בזכות מה שהוא עשה בכנסת. היו פה עוד כמה אנשים שהיא מעט בשלהם. אין ספק, אבל הוא הראשון. יש לו עוד כמה הישגים שיכול להתגעות בהם. לא, בזכות מה שהוא עשה, ניסנקורן נמצא פחות ימים במשרד המשפטים. כל יום שניסנקורן היה במשרד המשפטים, היה נזק ארוך טווח לתחום המשילות. נזק ארוך טווח. ניסנקורן הוריד לעצמו את הכיסא. הוא הוריד לעצמו את הכיסא. מי שאלה את ועדת, את נושא, הוועדת חקירה לענייני מערכת המשפט, שזה, אם את זוכרת, היה האבן הראשונה, האבן הדומינו הראשונה בשרשרת של הפלת הממשלה הזאת. השאלה, אבל אם איתמר מודע, השאלה אם איתמר מודע לכך, שהוא משחק פוליטי, יש גם... והשאלה גם רוטמן מודע, וגם אם בצלאל סמוטריץ' מודע. אני חושב, כמו שאני אומר, אני חושב שבצלאל סמוטריץ' בפעולתו בכנסת, וגם אורית סטרוק, מערכת פוליטית שלא זורמת איתם ב-100% ועשו המון המון הישגים. אני כן חושב, בסופו של דבר, את מסע ומתן הקואליציוני של איתמר בן גביר הוא ינהל בעצמו, כי אנחנו רוצים במסגרת בלוק טכני, וזה, אני לא, בוודאי לא אדבר בשמו. אני מאוד מאוד מעריך אותו, כפי שמתן אמר, מאוד מאוד מעריך אותו, ואת המחויבות שלו לממשלת ימין. אני רוצה לקוות ומאמין ובטוח שהוא יגלה את האחריות הנדרשת בזמן הנכון. אני כן חושב שלהקים ממשלה, כמו שראינו בשנתיים האחרונות, ממשלה שלא מחויבת לערכי היסוד של הימין בישראל, זה נזק שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו בחירות חמישיות. בשביל זה צריך מפלגת ציונות דתית חזקה. שמחה רוטמן, אמרת את הדברים, הציונות הדתית, בהצלחה והצלחה, תודה שהגעת אלינו לאולפן. הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו יושב ראש סיעת ש"ס, מיכאל מלכיאלי, חבר הכנסת, שלום, שלום. שלום וברכה. ברוך הבא לאולפנינו. תודה. אתה יודע במה אני רוצה לפתוח איתך? נו. פרשת ילדי תימן, מזרח ובלקן. יש כנראה מסתמנת החלטה לקבלת פיצוי כספי למשפחות שילדם נחטף, סלש נעלם, סלש לא ידוע מה עלה בגורלו. אני אומר, קודם כל, זה אחד מהפרקים העצובים ביותר בתולדותיה של מדינת ישראל. יש לנו הרבה פרקים להתגאות בה. סך הכל מדינת ישראל מדינה צעירה, אבל עם המון המון הישגים. הפרק של ילדי תימן זה אחד מהפרקים העצובים באמת שקיים במדינת ישראל. ואני חושב שכל איש ציבור, מהבכיר ביותר, צריך לעלות על קברו של עוזי משולם ולהתנצל בפניו על איך שהתייחסו אליו, כי ביום יותר מתמיד מתגלה כמה הוא צדק. מתגלה אתה כמה... אתה יודע, הרב עוזי משולם, זיכרונו לברכה, הוא היה בסופו של דבר מורשע, אסיר. הוא בדרכו הציף את הנושא. לא נדבר רגע על הדרך, בוא נדבר על הנושא שהוא העלה ואיך התייחסו אליו. בסוף מתגלה שהנושא הוא נכון. אני הייתי בוועדות הכנסת עם חברת הכנסת נורית קורן, וכמה דיברו, ואתה שומע ויורד לך דמעות. עכשיו, יש איזשהו ראש הממשלה, שמעתי, הוא זה שרוצה להביא פיצויים לילדי תימן. אני חושב שהדבר הזה הוא צריך לקרוא. תמיד טוב מאוחר מאף פעם, לא? ייתן הערה קטנה, אני היום, יש עמותה, קוראים לה עמותת אמרם, שהיא מלווה... שיהיו פה בהמשך השידור. היא מלווה את הנושא הזה. אני חושב שדברים כאלה של פיצויים צריך לבוא בהידברות יחד איתם. הם מלווים את המשפחות כל השנים, אבל ראוי, נכון, ותמיד טוב מאוחר מאף פעם. טוב, אנחנו נדבר עם נציגת אמרם בהמשך השידור. אני הייתי בעמותה 4 שנים, אז אולי קצת אני... אולי קצת אני מכירה. בהחלט. אבל אתה יודע, אתה אומר הידברות וכולי, אני עוד שנייה מתעכבת איתך על זה. יכול להיות שזה לא מספיק? יכול להיות שאנחנו צריכים לדרוש יותר, לא מבחינה כספית, חלילה, לא מעניין. אגב, הכסף לא מעניין אותי בכלל בעניין הזה. גם כסף, אבל הרבה יותר מזה. אני הייתי רוצה הכרה בספרי הלימוד של ילדי ישראל, צריכים ללמוד מה היה פה. הגיעו אנשים ממדינות מסוימות,
לחלקם היה יחס אחד, לחלק יחס אחר. זה דבר שצריכים ללמוד אותו. צריך לדעת שככה, לצערנו, היה בקום המדינה. היה יחס אנשים מסוימים, חטפו פה ילדים, נעלמו פה ילדים. צריכים גם לדבר על זה, צריך להכיר יותר במה שהיה, לא רק ללמד. אני הייתי אפילו מקריא רחובות על שם המאורד שהיה שם. דבר שלא שוכחים אותו, צריך לזכור ולהתפלל, זה לא יקרה עוד הפעם. טוב, אנחנו נרחיב בעניין הזה בהמשך, גם נבין, אתה יודע, מי יקבל את אותו פיצוי, כי יש אנשים שלא נרשמו בשום מקום, יש אנשים שפשוט מהבושה השתיקו את הדבר הזה, ו... צריך לדעת שכל יום שעובר, אנשים לא יהיו איתנו. זאת אומרת, הזריזות היא... כבר איבדנו המון, איבדנו המון הורים, איבדנו אחים, איבדנו המון. אגב, כמו ניצולי שואה, שלצערנו הרב לא מקבלים את מה שמגיע להם, הזמן נוזל, הם נפטרים מדי יום, וחבל. אתה יודע מה? הם הפכו ללאג, האנשים האלה, במרוצת השנים. הפכו ללאג. הפכו אותם באמת לבדיחה. ואני דיברתי עם האנשים האלה, הסתכלתי להם בעיניים, וראיתי את הכאב שלהם. פשוט הפכו אותם לבדיחה. אז אנשים שאיבדו ילד, איבדו ילדה, לפעמים יותר מאחד. נכון, נכון. טוב, אני רוצה גם לדבר איתך על מה אתם הולכים להתיישבות, ליהודה ושומרון? יש אלקטורט ביהודה ושומרון? לא, אנחנו לא הולכים, אנחנו נמצאים בהתיישבות. אני חושב שהשר דרי לא לחינם נקרא יקיר ההתיישבות, הוא לא רק בגלל שהוא הקים שמיר חדשה, נתן הכרה ממשלתית לחברון. אני חושב שראשי ההתיישבות רואים במשרד של אריה דרי כבית שלהם. הם מדברים כל הזמן כמה הוא דאג, כמה הוא דואג, כמה הוא עוזר להם. הם רואים בו הנציג שלהם בממשלה, ולא לחינם, כמה סיורים הוא עזר שם. וכן, ואני אגיד לך משהו, לא יודע אם דיברו על זה בחוץ, שהמתי ההתיישבות הגיע כבקשה של אנשים בהתיישבות. בו, הרי במשך שנים הצביעו, אבל לא היה מתי מסודר ששס בהתיישבות. הייתה דרישה של אנשים בשטח, בואו תקימו כאן מטות, בואו תעשו כאן פעילות. באריאל יש סניף של אל המעיין, עובדים שם הילדים, אין שום סיבה בעולם שלא. אז יכול להיות שבמשך השנים לא רציתם להתעסק יותר מדי ביהודה ושומרון, לפחות לא באופן פומבי, ופתאום שאתה יודע, תוכנית המאה, טראמפ וכולי, אז אמרתם, אוקיי, בוא נעלה על העגלה הזאת גם. אוקיי, אני חושב שש"ס באמת מייצג את ההתיישבות בכנסת ובממשלה. באיזה אופן? באיזה אופן? בכל החלטות הממשלה, בעברו של כספים, במצ'ינגים, שמשרדי הממשלה הכבידו מאוד על יהודה ושומרון, השר דרי אישר חופשית. הצעת החוק שאני הגשתי בכנסת, על צדק חלוקתי ליישובים מחוץ לקו הירוק, שלצערי נתקע אחרי קריאה ראשונה, אבל אנחנו נעביר אותו בכנסת. יש הרבה מיזמים שלנו שנמצאים עכשיו מחוץ לקו הירוק בהתיישבות, יש אלפי אנשים שחשוב להם מפלגה חברתית, מפלגה שתשמור על מסורת ישראל, ותשמור על מפעל ההתיישבות. והם יודעים שאם השר דרי לוקח על עצמו פרויקט הממשלה לקדם נושא של ההתיישבות הצעירה, זה יקרה, ולכן הם יבואו לתמוך בנו, אנחנו נהיה שם הפתעת הבחירות. עכשיו הפתעת אותי. השר דרי יקדם את נושא ההתיישבות הצעירה? אז קודם כל השר דרי, מה זה יקדם? אנחנו... כרגע הוא תקוע. לא, קודם כל תקוע בגלל הפריטטיות שהייתה שם, שאחד מנע מהשני. כן. אבל מי שבאמת עזר וישב איתם כל הזמן, זה היה השר דרי. זאת אומרת, בוא, אנחנו בבחירות הקודמות שדיברנו גם על החלת הריבונות. זה לא, אנחנו לא נזכרים עכשיו. אני תמיד אומר, אל תאמינו לפוליטיקאים. אין לפני הבחירות מספרים סיפורים, אחרי זה נעלמים לך. זה לא טוב לך מלכים. לא, אבל זה האמת. תבחן אותנו על פי מה שעשינו בעבר. מה שעשינו נמשיך לעשות, תבחנו אותה על פי מה שעשינו בעבר. ואני חושב עם כל כך הרבה עבודה שלנו בהתיישבות, אנחנו יכולים מאוד מאוד להצליח במקומות האלה. תשמע, קורונה, קודם כל צריך להגיד בחברה החרדית, יש ירידה בתחלואה, לא שמעת על זה בתקשורת, הכל בסדר, אין מה לראות. הנה פה, ברוך השם שומעים. ברוך השם. הסיפור אבל שאני רואה עכשיו 15 ראשי ערים, אולי יותר, אולי פחות, שקוראים לפתוח ביום רביעי את מוסדות החינוך, תשמע, איזה יחס הם מקבלים. אני אומר, בואו קרא לי עצום את העיניים, ידעים יש 15 רבנים, מועצת חכמי התורה. לא, זה לא, זה אסור. הם יבואו ויגידו, יאללה, תפתחו, מה היה פה? ליברמן איזה ציוצים, יאיר לפיד, כולם יהיו קופצים במקלה, כמו שאנחנו רגילים דרך אגב. שקט, חיבוק תקשורתי, זה רק מלמד את מה שאמרנו כל הזמן, זה מאשר את מה שאמרנו כל הזמן. אנחנו מופלים לרעה בסיקור התקשורתי, לצערי הרב, כשיש לוויה לא מוצדקת. עם 10,000 אנשים במגזר החרדי, זה עמוד ראשון בידיעות אחרונות. כשזה מגיע ללוויה של מישהו ערבי, בעמוד 14, אנחנו מסוכרים לרע, אבל אני תמיד אומר לציבור החרדי, מסתכלים עליכם בזכוכית מגדלת, אל תפרגנו להם את התמונות האלה. תעשו הכל שלא לתת להם את התמונות האלה. לא שלא רק תמונות, שלא יקרה. כל המסיבות בתל אביב של השבוע האחרון, והמתוכננות לפורים,
לא תשמעו אותם בשום מקום אחר. אבל אם איזה חרדי יעשה משהו, יקבל כותרת, וחבל. איך באמת התמודדו עם מסיבות פורים? מסעודות פורים, צריך לומר. קודם כל, אנחנו צמודים להנחיות הממשלה. אתם לא תראו מסיבות במגזר שלנו, בעזרת השם, לא יהיה. הרוב המוחלט של הציבור החרדי ישמור על ההנחיות, יהיה בבית. מסעודת פורים, לצערי, לא כמו שנה שעברה, שכל המשפחה ונכנסים ויוצאים, לא יהיה השנה, יותר מצומצם. אנחנו רוצים להוריד את התחלואה, ויחד עם זאת אומרים לכולם, לכו להתחסן. לצערנו הרב, הלוויות שאנחנו רואים בימים האחרונים, לראות ילד בוכה על המיטה של אמא שלו, אי אפשר להישאר אדיש לתמונות האלה. וזה מגיע בגלל שאנשים, לצערי הרב, מכניסים חולשה אחד לשני, ורואים את כל הרבנים קוראים, אמרים הגדולים, הרב חיים קניבסקי, הרב שלום כהן, מה אומרים? לכו להתחסן. ואיזה רב, לא רוצה לקרוא לו נידח, אבל איזה רב שאני לא שמעתי עליו עד היום, מוציא איזה פוסט, מקבל כאילו הרב עובדיה בקע מקברו. הרב פייסבוק, אנחנו קוראים לזה. הרב, כל מיני, אני לא מכיר אותם. מראה, אם אני אדם, כאדם חרדי לא מכיר אותם, תבין שאלה עם השפעה כל כך גדולה. והיום, אחרי מה שהם עשו, אין אדם בציבור שלא מכיר אותו. זאת אומרת, שווה להיות לפעמים מוזר, וזה חבל. יש לי שאלה. או לסכן חיי אדם לפעמים באמירות שלו. אני רוצה לשאול אותך שאלה, דווקא בנושא, לחזור טיפה לפוליטיקה, אבל בנושא שאני חושב שאין מי שסבל בהתחלה מהנושא של בגץ, יותר מהחברה החרדית, הרי ההפגנה הכי גדולה עד היום על האקטיביזם השיפוטי של בגץ היה של החרדים. וכשמדברים היום על התכנות לממשלה, מה שנקרא ימין על מלא, האם החרדים בפעם באמת ייקחו את זה גם כדגל, או יגידו, טוב, אנחנו נשארים בנושאים שלנו, עם המשרדים שאנחנו רוצים, ופחות, ולא יתעסקו, ולא יקדמו, ולא ילחמו בנושא של האקטיביזם השיפוטי, כי פה אני חושב שטבעי יהיה שההתנגדות, גם של התקשורת, גם של מערכת המשפט, ושל כולם בעצם, יהיה לשינויים משמעותיים. איך ש"ס תבוא מול העניין הזה? אז קודם כל, ש"ס מעולם לא דרשה את משרד הביטחון, לא את החוץ, לא את המשפטים. יש משרדים שש"ס אוהבת להיות שם, כי זה משרדים חברתיים שדואגים לאנשים, לרשויות המקומיות החלשות. זה, ש"ס היא מפלגה בסוף חברתית. אבל סבלתם ממשרד המשפטים, סבלתם. נכון, לא, בסדר, אני רק אומר, אנחנו, תראה, אנחנו בסוף יודעים כמה מנדטים אנחנו. אנחנו לא גנץ עם 12 מנדטים דורש 17 שרים. אנחנו יודעים, בהתאם לכוח שלנו, צריך לזכור, שגם הרי דרעי ויתר על שר בשביל ימינה לפני כמה חודשים, בשביל שיכנס את הקואליציה, וקרה מה שקרה. זאת אומרת, בסוף ש"ס אנחנו יודעים מה התפקיד שלנו בממשלה. אנחנו נקדם את הנושאים החברתיים לציבור החלש, שמירה על מסורת ישראל. יחד בזה, אנחנו תומכים בנתניהו עם כל הדברים שהוא חושב שחשוב לנהל ולהניג ולעצב את דמותה של מדינת ישראל. אבל אין יותר ביבי ביבי צריך אריה חזק. קודם כל, יש עוד חודש לפרויקט. נתניהו צריך אריה חזק במודעות שלכם, לא ראית. קודם כל, כי כבר זה לא מודעות, זה כבר בפועל. בסוף מי שהביא לביבי את הגוש, זה היה אריה דרעי. איזה משפט הביא לי פה. זאת אומרת, היינו פעם שם, היום אנחנו הגשנו את זה על השולחן. עכשיו, אני לא יושב בקופרייטרים, אני לא יודע מה עוד יהיה בשלטים, אבל זה ברור, ש"ס תלך עם נתניהו, תתמוך בנתניהו, לא מזגזגת, מגיע למצביעים שלנו, לשמוע באמת מי. ואני אומר, ואני אומר פה בערוץ 20, מי שבאמת רוצה את נתניהו חזק, שישים ש"ס. רואים, כחלון, גסר, בנט, כל אלה היו איפשהו בסביבתו של נתניהו בליכוד, מי יותר מי פחות, בסוף ראינו מה יצא מאנשים. ש"ס אחרי נתניהו עד הסוף. אתה רואה את המערכת הפוליטית, אני רואה את גנץ, כל האמירות, ראיתי את הרעיון שלו, איך הוא תוקף, הוא כועס על הציבור, הוא כועס על העיתונאים, כועס על נתניהו, אני רואה את בנט תוקף נתניהו, וגדעון סער, כל אחד רוצה להיות ראש ממשלה, איך אתה רואה את המערכת הפוליטית הזאת? אנחנו מאוד מקווים שנתעורר יום אחרי הבחירות, שיש 61, ימין, קראת את זה ימין על מלא, ימין דתיים. מאוד מקווים, זה בסוף תהיה קואליציה שפחות או יותר הדעות של המשאבים, נוכל להנהיג את המדינה כמו שצריך. מה שקרה בקדנציה האחרונה, ישבו אנשים, בוא נה, זה היה פשוט בושה, אתה רואה, שר המשפטים תוקף שרים, זה היה פשוט יור הכנסת. זה נורא. זה ככה לא מנהלים. זה נורא, כי הניסוי לא עבד. בסוף, רוב הציבור היה מוכן לקבל ממשלת קורונה, שמאל ימין, בגלל הקורונה. נכון. ואתה רואה את נבחרי הציבור מתקוטטים כמו ילדים קטנים ולא מצליחים לשים את המחלוקות בצד. לכן בסוף זה לא, לכן אנחנו נעשה מאמצים מאוד מאוד גדולים, כן להביא ל-61. אנחנו כעת עושים שש"ס תגיע חזקה לגוש הזה. כמה? שתי ספרות. זה אלמנט של... שתי ספרות. בסוף זה אלמנט של אחוז הצבעה, אם תצליחו למריץ את ה... מלכאלי, אתה רוצה להיות שר ירושלים? אתה מנהל מטה בירושלים, נכון? אני מנהל מטה ירושלים, אני נהנה מאוד בכנסת, בוועדות הכנסת, חקיקה, שאילתות, אוהב את זה ו...
גם נחל האסי הייתם מעורבים מפלגת ש"ס בימים, בשבועות האחרונים, נחל האסי, כל הסיפור בבית המשפט המחוזי בחיפה. אתה יודע מה, והבוקר שלחה לי מישהי איזשהו פוסט, שגם בצפון יש איזשהו נחל, שגם בא קיבוץ, לוקח את השם שלו כרגע סגר, יש פה תופעה שצריכים לטפל בה. לא יכול להיות שכל אחד עושה דין לעצמו וסוגר מה שנראה לו. אני רוצה לראות שזה חרדי, היה סוגר לך איזה מקום, אומר, פה אני עושה בית כנסת, שתים לך, כולם היו קופצים עליו, נכון? אני חושב שיש פה מדינה שצריך שיהיה סדר, צריך שינהיג אותה. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, יושב ראש סיעת ש"ס, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. בסוגריים אני אגיד לך, אני אדבר על זה בהמשך, אבל הקמפיינים של ש"ס, זה אולי בין ה... אולי טיפה הליכוד, אבל הם המרכזיים שעוסקים בציבור המסורתי והמזרחי. גם נראה בהמשך קטעים, ראינו בהתחלה ונראה עוד בהמשך. תודה, חבר הכנסת מלכיאלי. אנחנו נצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. חזרנו, נגיד, תגובת מפלגת ימינה לרעיון עם עורך הדין שמחה רוטמן. ישראל נמצאת במצב חירום, בדרך ל-6,000 מתי קורונה, וזו לא העת למריבות. אנחנו מכבדים את החלטתו של סמוטריץ' להתפצל ולהקים מפלגה. ימינה לא מוותרת במילימטר על ערכיה, רק ימינה בראשות נפתלי בנט תחלץ את ישראל מהכאוס. נפתלי בנט מוזמן כאן לרעיון. נגיד, בכל פעם שישלחו לנו תגובה, נזמין אותך שוב לרעיון אצלנו בשידור. חבל שאתה לא בא, נשאל את כל השאלות, נראה, ערכים וכולי. נשאל הכל. שלום למשה פדלון, ראש עיריית הרצליה, שמצטרף אלינו. שלום לך, שלום לצופים. מר פדלון, מה יהיה ביום רביעי? תשלחו את תלמידי חטיבות הביניים למוסדות הלימוד? אנחנו פנינו למנהלים ולמנהלות, מורים ומורות, לקלוט את הילדים, והתגובות מהשטח מאוד מאוד טובות. ילדינו אינם הפקר, והגיע הזמן להתייחס אליהם. מתחילת משבר הקורונה, שמו בפינה את ילדי כיתות זין עד י' והגיע הזמן שהם יהיו בפרונט. טוב. צריך להחזיר את התלמידים האלה לבית הספר. אתה יודע מה, לפני שאני שואלת אותך על התלמידים, כי דווקא יצא לי היום לדבר עם אנשי מערכת החינוך, והם אומרים לי, הם מציפים את העניין הזה שהם נמצאים בסיכון, ולא כולם מחוסנים, והם אומרים, ראש העיר מחליט לפתוח על דעת עצמו את בית הספר, אגב, לא בעיר שלך, אבל לא רלוונטי, מחליט לפתוח את בית הספר, ואני מסתכן או מסתכנת מהדבר הזה. אני מצפה במקבלי ההחלטות שעשו הבדל בין רשות שירוקה צהובה לבין רשות אדומה, וצריך לפעול בשיטה דיפרנציאלית. לא ייתכן שאם יש עיר ירוקה, מענישים אותה על זה שהיא ירוקה. אבל מורים שאינם מחוסנים, מורים שאינם מחוסנים יוכלו לבוא לבית הספר ללמד כרגיל? אני לא נוגע בזה אם הוא חוסן או לא חוסן. למה לא? אני חושב שאם אפשר לפתוח קניון ולהביא שם 2,050 אנשים שרובם הם תלמידים, אי אפשר לפתוח כיתה של 10 תלמידים? אתה לא עונה לי על השאלה, למה אי אפשר להגיד למורים שלא התחסנו, אל תגיעו ללמד בבית הספר, אתם מסכנים את בריאות הציבור. יש נושא של צנעת הפרט, יש בעיות משפטיות עם הדבר הזה. צנעת הפרט יותר חשובה מהבריאות שלי? אני בא ואומר, הלוואי והיה לי המדעת לעסוק גם בדבר הזה, ולעסוק כניסת מורים ומורות. המחוקק לא מאפשר לי לעשות את הדבר הזה. אני בא ואומר, צריך להפעיל שיקול דעת בקבלת ההחלטות. ואין פה שיקול דעת. אני רוצה לתת לך נתון שתלמידי כיתה זין עד י' למדו השנה רק 20 ימים, בקושי 10% מהחומר הלימודי. הילדים גם במצב נפשי, רגשי ואישי, במצב קשה מאוד. שירותי הפסיכולוגיה שלנו עובדים שעות נוספות כדי לסייע לתלמידים, וזה לא טוב. מר פדלון, מה שונים בחברה החרדית, הרב קניאבסקי, ואתה יודע, היו כל מיני אמירות, למרות שצריך להגיד, זה גם היה מיעוט, אבל מוסדות חינוך שנפתחו בחברה החרדית והייתה ביקורת קשה, מה אתם שונים מהם? אני חוזר שוב, ברשויות אצלנו יש רשויות שהן ירוקות וצהובות, מול רשויות במגזר החרדי שהן אדומות. ולכן אני בא ואומר... אנחנו לא מזרח ובלקן, אנחנו מגיעים לעוד פרק בפרשה הזו, ניתן גילוי נאות, הייתי חלק מעמותת אמרם במשך מספר שנים. אנחנו עכשיו מדברים על החלטת ממשלה, שככל הנראה, אנחנו עוד לא ראינו את הפרטים, אבל פיצוי כספי למשפחות החטופים, ההורים שלא יודעים מה עלה בגורל ילדיהם.
פיצוי כספי הוא לא בדיוק לכל המשפחות. יש שם, קראנו בלילה את הנוסח שהובא לאישור. אין בעצם התייחסות לכלל הנפגעים בפרשה, לא למאומצים, לא לשאר המשפחות שלא ניגשו לוועדות. למעשה יש פה צמצום וסינון של משפחות מסוימות. אנחנו חשוב לנו גם להגיד, יש פה איזשהו אמירה שזה הסכם, אבל בהסכם צריכים להיות שני צדדים. יש לנו צד אחד שהוא הממשלה, וצד שני שבכלל לא היה שותף להידברות או מסע ומתן בנושא הזה. לא דיברו עם משפחות, לא עם עמותות, לא עם פעילים, לא עם עורכי דין בנושא הזה. אף אחד לא דיבר איתכם. ובעצם אין... אף אחד לא איתנו, לא עם משפחות שבימים אלה ממש ממתינות להחלטות בבתי משפט ברחבי הארץ. אני חייבת להגיד, אין פה שום לקיחת אחריות ממשית. יש פה פיצוי כספי, ומבחינת המשפחות, מבחינת העמותות, אם היה דובר איזשהו נושא כספי, הוא צריך להיות בסוף התהליך. אנחנו מבקשים כל הזמן תהליך של תיקון, של ריפוי, שהבסיס שלו זה הכרה בפשע הזה. אם לא נדבר עם התלמידים בבתי הספר שעכשיו מסתובבים מאחורה, אם לא נדבר במערכת החינוך, נקבע יום רשמי בלוח השנה הישראלי, אם לא נדבר על הפרשה הזאת ונדון מה שקרה פה, אין פה התחלה בכלל של תיקון וריפוי. מעיין, פיצוי כספי... כן, מה התחושה? התחושה שמנסים ככה... יכול להיות, אגב, שזה קשור לאותן תביעות שמתנהלות, הזכרת את זה, יכול להיות שזה תשובת המדינה לאותן תביעות שמתנהלות כרגע בבית המשפט? זה בהחלט אחת הסברות. הם גם אומרים שם בנוסח ההסכם שהם רוצים לייתר את הדיונים בשאר תביעות הנזיקים שכרגע מתנהלות. חשוב להגיד, המדינה, יש תיקים מסוימים שהיא גררה אותם מעל לשנתיים, תיק ג'אסי למשל, אני בטוחה שהם יתראינו אצלכם בהמשך. מדובר במשפחה שמחכה לתשובות. בחסות הקורונה המדינה ביקשה הערכה, שוב פעם הערכה בחסות החגים שהיו באוקטובר, ושוב פעם הערכה. בשבוע שעבר הם קיבלו ארכה נוספת של 7 ימים, זה נגמר אתמול. אז זה אומנם, הם לא קיבלו את זה כתשובה רשמית במשפט שלהם, אבל אנחנו, ברור לנו שלצד התביעה של כל המשפחות הגדולות, התביעה הגדולה, סליחה, של כלל המשפחות לצדק והכרה וריפוי, יש את התביעות הקטנות האלה, תביעות נזיקין שמפריעות למדינה בעצם ומבקשות לא לוותר וללכת לדרוש ממש כסף, סכומים גדולים, כדי שהמדינה תכיר ותפתח קברים ותדון באחריות שלה בנושא הזה. המדינה כרגע מתחמקת מאחריות. את נמצאת בקשר עם המשפחות. צריך לומר, עמותת אמרם זה מה שנקרא הדור השלישי שמציף את הנושא, רובכם חבר'ה מאוד צעירים, שמציפים את הנושא על העוול שנגרם למשפחות, ואתם בקשר עם המשפחות. את יכולה להגיד לי ככה, מה אומרים לך ביום, ב-24 שעות האחרונות, מאז העניין פורסם, לגבי אותו פיצוי, אותו הסדר שהממשלה רוצה לספק? אלבון, אלבון גדול, לעג לרש. רוב המשפחות רואים בזה זלזול. הרוב הגדול בסך הכל מבקשים שיגידו, את האמת, שיגידו, לא שיקרו לי, למה שיקרו להורים שלי? למה לאימא שלי לא מסרו שבאמת חטפו לה את הילד? אנשים רוצים את ההכרה בעוול הזה, הכסף לא מדבר אליהם. זה נכון שאפשר לדון בהמשך בסכומים כספיים, אבל לא, זה לא העניין. אף משפחה פה לא רוצה לתמחר ילד בכסף. זה, המון משפחות רואות בזה זלזול. יש עוד אמהות שעדיין בחיים, נשים מבוגרות מאוד. אני חושבת שהמדינה חייבת להם את ההכרה האמיתית, לקיחת אחריות רצינית, להגיד סליחה, טעינו, כלל העם צריך להתחיל תהליך של תיקון. הזריקה של הפירורים האלה לפיצוי היא ממש אלבון. המשפחות כואבות היום הזה. משפחות רבות שניסיתי לשלוח גם אלייך, יערה, להתראיין, אמרו לי, קשה לנו מאוד, קשה לנו, צוחקים עלינו, משתיקים אותנו. וואו. עוד פעם. כן. טוב, צריך גם לומר בכל זאת שהרבה לא, את מדברת על מי שנמצא איתנו, הרבה לא נמצאים איתנו, הרבה, אנחנו ממש כל שנה, שמעתי רק לפני כמה זמן מישהי שהכרתי שהלכה לעולמה, אימא לחטופים, ורבים לא איתנו. אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה הממשלה, איזה הסדר הם הולכים, אבל צריך להגיד גם שהרבה מאותם משפחות החטופים בכלל לא רשומים, לא נתנו עדות בוועדות, לא רשומים, לא ידוע כל כך על האירוע שהם... נכון מאוד, זאת אחת הבעיות שלנו, אחד החורים הבולטים בכאילו הסכם הזה, זה בעצם שהם מתייחסים רק לטענות של ההורים שהגיעו לוועדות. סבתא שלי, עליה השלום, לא ניגשה לוועדות, היא כבר לא האמינה בממסד. אהבה מאוד את ארץ ישראל, את מדינת ישראל, היה לה קשה קצת לבוא בתלונות ולהאמין בהם. נזכרת היום בסבתא אחרת שאני תיעדתי,
והיא בעצמה אמרה שכל השנים היא לא הלכה לוועדות, למרות שהילדים ביקשו ממנה. היא פשוט התביישה, התביישה שהיא לא הייתה לה שום איזושהי הוכחה, תעודת לידה, כלום. היא פחדה מהבירוקרטיה הזאת של ועדה, היא פחדה ממוסדות המדינה שידרשו ממנה הוכחות לאותו ילד שנעלם, והיא לא ניגשה, והיא סיפור אחד מתוך מאות ואלפים של משפחות שלא ניגשו לוועדות. אז הסינון הזה והסלקציה של איזה משפחות כן יקבלו את הפירורים האלה של הפיצויים, היא ממש לא לעניין, היא לג לכל אותן משפחות. מעיין הארי, עמותת אמרם, מה נגיד? נמשיך לעקוב, הנושא הזה כואב, כואב כל כך. נמשיך לעקוב ונשתמע בהמשך, ונראה גם מה תהיה החלטת הממשלה בסופו של דבר. תודה, תודה שהיית איתנו. נעקוב. תודה, יערה. איזה סיפור. הנושא הזה... כל כך קשה לפתור אותו. כואב לי באופן אישי, אני... תראה, חלק מהתפקיד שלי בעמותת אמרם, וזה מה שהחברה האלה עושים, הם מתעדים את ה... הם בעצם לפעמים האנשים הראשונים ששומעים את הסיפור. ואני הגעתי ל... היינו מגיעים לאנשים הביתה, בני 80, בני 90, אמא ב-90, שעד יום אותה מחפשת את הבן שלה, שהיא לא יודעת מה עלה בגורלו. ואתה מסתכל לה בעיניים, ואתה לא מצליח להכיל את הכאב. זה אנשים שלקחו, שהילד שלהם, אתה יודע, לפעמים הם היו הולכים לבית החולים, והיו אומרים להם, הילד איננו, תלכו הביתה. אתה יודע, הם מתייחסים אליהם בכזה לג, בכזה בוז. זה הרבה מעבר לפטרנות. זה... כן, אתה יודע, וזה ילד, ואין מקום קבר, אין תעודת פטירה. ובסוף הם מקבלים גם צו גיוס, בגיל 18, בגיל 16, כשמגיע צו הגיוס הראשון, הם מקבלים צו גיוס, והם אומרים למדינה, אתם משגעים אותנו, הילד לא נמצא. זה כואב לי באופן אישי, הסיפור הזה, עסקתי בזה רבות, והנה עוד פרק, ונראה מה הממשלה תעשה בסוף. כן, תראי, זה בעיה מאוד חמורה, כי גם עכשיו, כשמנסים לפתור את זה, אז איך אתה פותר את זה? גם ככה אנחנו נמצאים במשבר כלכלי מאוד חמור, גם בגלל הקורונה. והבעיה הכי חמורה, זה גם מה שנאמר פה לפני כן, לפני חבר הכנסת מלכיאלי, זה שהזמן פועל לרעתנו, פועל לרעת ההורים, שכבר מאוד מאוד זקנים, בשונה, אבל בדומה גם לניצולי השואה, שלא קיבלו פתרון, חלק מהם, ופתאום נפטרים, אחרי זה לא... אבל נגיד, ואני לא, גם אתה אמרת להבדיל, ואני לא עושה את ההשוואה לניצולי השואה, אבל יש הורים שפשוט לא קיבלו שום יחס מהמדינה במשך השנים, המשפחות, שום יחס לא קיבלו במשך השנים, שום דבר, כאילו, אפילו לא תשומת לב, אתה יודע, רבים מהם בוועדות היו כמה מאות, לדעתי באזור האלף, שהלכו לוועדות, היו שלוש ועדות שקמו. והיה גם את הוועדה של נורית קורן אחר כך, ממש בקדנציה ב-2015, אבל חלקם מעולם לא דיברו עם גורם מהממסד, שום דבר. גם לא ידעו שאפשר, שלא ידעו שהרי הכניסו לתודעה שלהם שאין עם מי לדבר. כן. זהו, סגרנו את הדלת ונגמר. כן. אני חושב שזה באמת היה צעד מדהים לפתוח את תיבת פנדורה הזאת, כן, אבל כשאתה פותח... אגב, הרבה לא נפתח, הרבה לא נפתח, הרבה אנחנו עדיין לא יודעים. טוב, חברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, אחרונה, ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו, שלום לאלי ביטון רוזן. שלום, צהריים טובים, יערה. בסדר גמור. טוב, תשמעו, חברים, דיברנו בתחילת השידור על הקמפיין של הגנרלים נגד בני גנץ. ערוץ הכנסת מראיין את תת-אלוף במילואים נרי ירקוני, והוא אומר שם, אם כבר יורים, בוא נקרא את הציטוט המקורי, אם כבר יורים כדור, יורים לבני גנץ כדור בבטן ומסתכלים לו בעיניים. תשמע, זה מפחיד אותי השיח הזה, לאן הם ידרדרו? בני גנץ הלך להגיש לונה במשטרה נגד הסיפור הזה. מה הוא יגיד במשטרה כשהוא יחקר? הוא התחיל. הוא התחיל. תשמע, מה קורה? מה קורה עם השיח הזה? ילדים ב-18. אתה יודע, זה מדהים בעיניי. כל הזמן מדברים על הימין שהוא מפלג, מסית, משסע ועוד כל הסופרלטיבים. תראה מה קורה בשמאל. זה מלחמה בתוך הנגמשייה של כל הגנרלים. תראי, זה לא דבר חדש. כל הפנסיה התקציבית. כן, חינכו אותנו לחשוב שזה לא ככה, אבל אם את מקשיבה לדד יניב, לאות ברק, לכל מיני כאלה שמדברים בתקשורת בצורה לפעמים כל כך קיצונית על המחנה השני, על מי שהם לא מסכימים איתו, אז אתה מבין שבאמת יש פה איפה ואיפה. כשאתה פותח את הפה, כולם קופצים עליך. טוב, אגב, יאיר לפיד אמר היום שוב שהוא כן ירכיב ממשלה עם הרשימה המשותפת. אף אחד גם ככה לא ממליץ עליו. האמת שזה נכון. אלאל ביטון, רוזן, דברים שאתה מביא בקשר ל... מה, זה בהקשר לאימות של בן גביר וטיבי, בהמשך לזה? לא, לא, לא. אוקיי, אז הדברים של... כן, הרשימה המשותפת פרסמה אתמול סרטון
מטעמה סרטון שעל פי, על פי עוצמה יהודית ואיתמר בן גביר מדבר על הסתה. באותו סרטון הם מתייחסים שם למסגד אל-אקצא ואומרים שהוא שלנו כל אזור הר הבית ולא של היהודים. יתרה מכך הם גם אומרים בן גביר בן בריתו של נתניהו רוצה להרוס את מסגד אל-אקצא ולבנות את בית המקדש לכאורה. בהמשך, טיבי כותב בפוסט בפייסבוק שלו, היינו מול שער השבטים לעקור את השערים האלקטרונים מארצנו ואמרנו, מסגד אל-אקצא המבורך הוא מקום תפילה למוסלמים נקודה, וההסתמכות על האלוקים ועל איתנו אימנו, ולא על נתניהו, ועוד הוא מודה שהוא החלק מהמאבק נגד המגנומטורים, כמובן שהציבו אותם לאחר רצח שני השוטרים הגיבורים שלנו, תלונה דחופה ליועץ המשפטי לממשלה לפתוח בחקירה בחשד להסתה כנגד חבר הכנסת טיבי, שיוצא הערב. הימורים שלכם, איך זה יסתיים? בכל ענות חלושה. כן. תשמע, עזוב את המגנומטרים שנייה. הוא מדבר פה, קודם כל, מה זה הר הבית רק של המוסלמים? באיזה נרטיב שהמצאתם עכשיו, הסיפור הזה קיים? כן. וגם, מה זה ניכן... שוב עם הגדרות, מה אומרים שם עם הגדרות? ניכנס לארץ ישראל, מה? כן, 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 היינו מול שער השבטים, לעקור את השערים האלקטרונים מארצנו ואמרנו, מסגד אל-אקצא המבורך הוא בקונפיאל מוסלמים, בן גביר הוא בן בריתו של נתניהו, רוצה להרוס את אל-אקצא, תקשיבי, כבר קרה שירו ביהודה גליק והוא כמעט נרצח, נפצע קשה מאוד, והקריאות... אגב, כשירו ביהודה גליק, עוד לפני שהוא היה חבר כנסת צריך להגיד, זה היה לפני כמה שנים, אף אחד לא דיבר מי הסית לדבר הזה. נכון. לא היה שיח מי הסית לירי ביהודה גליק, מיותר, אבל ירו בפעיל כן. ציבורי מאוד מוכר נכון. בקרב פעילי הר הבית ומי שמתעסק בעניין הזה. כן. בן גביר אמר והגיב לאיומים, צוחק מי שצוחק אחרון, אכן טיבי מסלף את ההיסטוריה והר הבית הוא מקום המקדש. בכל מקרה חייבים להוציא את המחבל מכנסת ישראל. הוא ממשיך באמירות שלו כנגד... ממשיך באמירות של המחבל. כן, צריך להבין, בסופו של דבר, הנושא של הר הבית הוא מאוד משמעותי. כן, אתה יודע, בישראל הוא הפך לכמעט לא בשיח, וחבל. אגב, יעברו עוד כמה שנים והוא גם יהיה בתוך השיח. תראי, גם תראי, זה אקס-טריטוריה, כן? אתה רואה שם את עשרות אלפי מתפללים מוסלמים, קורונה ולא נעליים, אף אחד לא מנסה להחיל שם את הריבונות. ויש, אבל אגב, ברשות הפלסטינית חינוך חזק מאוד, בנושא של הר הבית, התפיסה אגב שהקאבה במקה, מי שהביא את האבן זה יצחק, והתפיסה היום היא שהר הבית, מי שהביא את האבן זה אברהם, זה סיפור, זה רק בשנים האחרונות, כי בהתחלה האסלאם מתייחס להר הבית כבית אל מקדש, בית אל מקדס, ועכשיו זה כבר נמחק לגמרי מהשיח. אבי האומה הפלסטינית, מי שהוגדר אבי האומה הפלסטינית, אמר שזה המקום שייך ליהודים. יש אומה כזאת? לא, אתה יודע, בעיניהם, מי שמגדירים אותם אבי האומה הפלסטינית... מי זה? באיזה שנה זה היה? אמין אל-חוסייני, שהוא היה אחד האויבים הכי גדולים של היהודים, גם בארץ ישראל וגם מחוץ עליה, כן? הוא היה מעורב עם הנאצים וכו', הוא היה בקשר ישיר, הוא היה לו דרגת אס-אס, כן? זה לא... הוא אמר שזה המקום ששייך ליהודים, הוא כתב את זה, זה כתוב, זה מתועד, כלומר, נרטיב של השנים האחרונות, אבל הנה, הרשימה המשותפת הולכת עם זה עד הסוף, לכל הכוח, ואתה יודע, כולם תומים, וטוב שאיתמר בן גביר שם את העניין ואומר, חבר'ה, עד כאן, זה שקר, זה נרטיב שקרי. חד משמעי, בסוף הרי, מה שקורה בהר הבית הוא בעייתי מאוד מכל הבחינות, צריך לזכור, אפילו גשר הלל, מה שקרה גשר המוגרבים, אי אפשר, הוא עד היום מעץ, כן? כי המלך אבדאללה לא מרשה למדינת ישראל לבנות שם גשר נורמלי. גשר המוגרבים, גשר הלל, הוא נמצא איפה שהכותל. כלומר, אנחנו לא שולטים אפילו בכותל בצורה נורמלית. מדברים על ריבונות ביהודה ושומרון, מה עושה ריבונות בכותל. יש פה בעיות מאוד מאוד חמורות. נכון. וטוב שמישהו שם את זה על השולחן. טוב, אני רוצה להראות לכם את הקמפיין של הליכוד. חלק מהקמפיין, סרטון שהתפרסם היום, קו חדש של הליכוד, ותכף נראה גם את הקמפיין החדש של גדעון סער. בואו נראה את הליכוד קודם. הנה עובדה שהשמאל מסתיר מכם. קרוב ל-70% מהציבור הוא ימני. הם לא רוצים שתדעו שיש לנו הזדמנות היסטורית להקים ממשלת ימין על מלא. ממשלה שרק הליכוד ונתניהו יכולים להרכיב. הצבעה לגדעון ובנט זו הצבעה ליאיר לפיד בראשות הממשלה. אל תיתנו להם לפלג את הימין. רק יחד ננצח. רק יחד נקים את ממשלת החלומות של הימין. כן, צריך להגיד ש... אם עד עכשיו זה היה הצבעה, השאלה היא זה לפיד או נתניהו ראש ממשלה,
עכשיו הוא ממש, הליכוד ממש מסמן את בנט, מסמן את בנט ושר במוקד, ואומר, הצבעה להם זה הצבעה ללפיד, הוא הולך עם זה חזק, זה התחיל אתמול. לפעמים הוא אמר את זה באמירות כאלה ואחרות ברעיונות שלו, אבל עכשיו הוא שם את זה על המוקד מלא מלא בקמפיין, הסגיר הזה שראינו עכשיו מופיע בכל סרטון של הליכוד שיוצא. Okay, יש משהו שצריך להגיד ביושרה ובהגינות, okay. שבכל פעם לפני בחירות שאומרים שנתניהו רק מפחיד, מסתבר לאחר הבחירות שהוא צודק בתחזיות שלו, גם שהוא אמר שהם הסתמכו על המשותפת, הוא צדק, הם ניסו להקים את הממשלה אמת. בכל מחיר, אמת. וגם כאשר הוא אמר שליברמן עובר לגוש הנגדי, הצחוק של העיתונאים עד עכשיו מהדהד לי באוזן. עבר לגוש הנגדי. אני אומר, והפעם, אני חושב שנתניהו אפילו לא מספיק אומר את זה בקולו ובקול רם, הוא ברור, שהסיכוי שבנט ילך לרוטציה משולשת עם שר, ועם ליברמן ועם לפיד, הוא יותר גבוה מאשר שהוא ייכנס לקואליציה תחת נתניהו. תחזיות בעניין הזה, מה שהן בונות, זה שאולי נתניהו, אם נניח הוא יפסיד בבחירות, אז הוא ילך הביתה. אותה מידה גם נתניהו יכול להחליט, אני נשאר ראש האופוזיציה, וכל המיזם הזה, בית הקלפים הזה, יקרוס לתוך עצמו, כי הסיכוי שמרץ וצבי האוזר יצליחו לקדם משהו ביחד, הוא פשוט אפסי. אגב, אני אגיד לכם משהו, בסוף, זה לא שגדעון סער פיצל את הימין, זה בסוף יש המון אנשים, באופן הכי ישר והגון, צריך לומר, שהרבה ימנים שלא מוכנים להצביע לנתניהו, ביה נתניהו. יחד עם זאת, מי שמסתכל לטובת המדינה ולטובת המחנה הלאומי, אני חושב שבאמת צריך לראות את, את הפוטנציאל הזה, שממשלת ימין על מלא 61 יכולה לתת למדינת ישראל, וקשה, קשה מאוד להתעלם מזה. בואו נראה את סיסמת הבחירות של גדעון סער, אם אנחנו מדברים, הנה, התקווה היחידה לשינוי. כן, התקווה החדשה היחידה לשינוי. שוב, אני כל פעם שואלת, תתנו לי תשובה לשאלה אחת. איך תרכיבו את הפאזל? ניסיתי קודם להתקיל פה את רוטמן, אבל הוא... תראה, אני אגיד לך, אני חושב שני דברים על גדעון סער. קודם כל, גדעון סער, אני אישית מאמין לו. אם הוא אומר שהוא לא ילך עם נתניהו, הוא לא ילך עם נתניהו. גם אני. באמת, גם אני. הוא מאוד ברזל בעניין הזה. אבל כשאתה מסתכל על מפת המנדטים, אני חושב שהקואליציה הזאת של שמאל ימין שיש בצד השני, זה לא מה שמדינת ישראל צריכה, זה לא נותן יציבות, זה לא נותן שום רפורמה משמעותית, ואנחנו, שוב צריך לזכור, אנחנו מדברים הרבה על בגץ, אבל כשאנחנו רואים מה קורה גם בנגב, ובגליל, וביהודה ושומרון, ובדרום תל אביב, אלה תחלואות בגלל חוסר המשילות וחוסר היציבות. אז לכן, 61 מלא, זה הומוגני, וזה עדיף. ובאמת השאלה בסוף, כי אומרים, אני כל פעם אומרת על בנט, אומרים שהוא ממליך המלכים, הוא גם יכול להיות כותל המלך. זה לכאן ולכאן, כלומר, והוא גם, אתה יודע, אנחנו זוכרים מה ניסן קורן, איך הוא קרא לעצמו את הבור הפוליטי והוא כבר לא במשחק, זה יכול לבוא גם על בנט. על מהלך אחד לא נכון, ללכת עם השמאל, לעשות מהלכים זה? אני אופתע, האמת, אם זה יקרה. אני אופתע אם זה יקרה, כי אני חושב שתגיד אותי מטוב, שהבייס בתוך נפתלי בנט, הוא עדיין יכריח אותו לשם חברים, בימים. אנחנו חייבים לסיים. אלל ביטון רוזן, תודה רבה על שהצטרפת לנו לקראת הסוף. מתן פלג, תודה גם לך אם תרצו. ותודה לכם שצפיתם. אנחנו נהיה פה גם אחר בשעה 16:00 עם זמן כנסת, אחרינו, עודד מנשה.